נשבר לכם מהתספורת ומעצבן שלכם? האם נשבר לכם להיות תחנון של הכיתה בגלל השיער גורם לכם לראות כאילו תחשמלתם? צלצלו עכשיו ל-052-1234567 וקבלו עיצוב חדש ותסרוקת מגניבה. אחרי כמה דקות. הלו? רגע, לא התקשרתי. הלו? הלו, כן? סליחה, שמעתי על ההודעה שלכם, על הפרסומת. כן, כן. על ההודעה הזאת. כן. על ההודעה הזאת, כן. אז אתה רוצה לשמוע את השמות של הפרסומות שלנו? בבקשה. אוקיי, תשמע. אז יש לנו תספורת שנקראת טורנדו. יש לנו תספורת שנקראת סופת חול, ויש לנו תספורת שנקראת לבה רותחת. לבה רותחת? האם אתה מעוניין במשהו, אדוני? כמה עולה התספורת הזאת של טורנדו? זה 20,000 שקל. כמה? 20,000 שקל. וואו, זה הרבה. אוקיי. וכמה עולה התספורת של... איך קראו לשנייה? סליחה? סופת חול? סופת חול. כמה היא עולה? זה 40,000 שקל. 40,000 שקל. וואו, זה המון! לא באמת. וכמה עולה התספורת השישית? איך קוראים לה? לבה רותחת? כן, לבה רותחת. היא עולה 100,000 שקל. כמה? באמת? יש משהו זול יותר? כן, האמת היא שיש לנו את קיבינימט. מה זה? תספורת של קיבינימט. וואו, ואיך היא נראית? קיבינימט. קיבינימט? כן. מעניין. כמה היא עולה? 20 שקל, אבל היא ממש קיבינימט, לא כדאי. טוב, זה נראה... ויש עוד אחד יותר זול מ-20 שקל? יש לנו את כוח עצבני, שזה עולה 15 שקל. 15 שקל? כן. אתם גונבים ממני! לא, אני לא רוצה תספורת, מה פתאום? תספורת ב-15 שקל זה מציאה, אדוני. אתה תגיד לי עכשיו מה זה מציאה? סליחה, בן אדם? נו באמת. אבל למה אתה מדבר ככה בטלפון? אדוני, אתה מעליב את סליחה, החברה שלנו. סליחה. יש לי ניסיון מלידה. אדוני, בבקשה, אתה מעליב את החברה שלנו. מעלים את החברה שלכם. סליחה, אדוני, די. אם זה אני, אתם יודעים איפה החברה שלכם? כאן, בתחת שלי. כן, איתך. שלום לך, אדוני, על הדיבור הזה. שלום לך. מצחיק מאוד. אני אראה להם מה זה, אני אראה להם.